אתרוג? מה קרה? למה את בוכה? מישהו... מישהו הרים את הגבינות של אמא. אני... הם היו פה, ואני יצאתי רגע חוץ, ועכשיו הם לא. לקח לה חודשים להכין אותה. חודשים. מי יכל לעשות דבר כזה? יואו, אני לא מאמין, זו ליבי. מה? אין מצב. זו ליבי, הנה. תסתכל בעצמך. מה? אבא שהיא תעשה לי דבר כזה. היא הרי יודעת כמה קשה לי ולאמא. אני סיפרתי לה. אני סיפרתי לה על הגבינות, ושאנחנו לא נוכל להישאר פה אם אנחנו לא נמכור אותן, שאנחנו ממש תלויות בהן. למה היא עשתה את זה? שחי, אתה מכיר אותה הכי טוב, נכון? היא מסוגלת לעשות דבר כזה? היא נקמנית, היא עשתה דבר כל כך נורא כזה פעם למישהו. כן, האמת שכן.